ברוכים הבאים לפארק ההייטק עומר, המקום שבו חדשנות פוגשת הזדמנות. פארק ההייטק עומר יושב בדיוק בלב העשייה, בין קריית המודיעין לקריית התקשוב של צה"ל, על כביש 6, צמוד לכביש 40, רגע לפני הכניסה לבאר שבע. כבר 30 שנים שפארק ההייטק של עומר משמש כבית לתעשייה מתקדמת, טכנולוגיה והייטק. בימים אלו פועלות בפארק למעלה מ-200 חברות ועסקים וכ-3,000 עובדים שנהנים מסביבת עבודה חדשנית לצד אזורי טבע שמלטפים את הנפש כל בוקר מחדש. כאן בדיוק נוצרת הזדמנות של אחת בדור. במקום בו חדשנות פוגשת הזדמנות, עד 2035 הכל יראה כאן אחרת. זו הזדמנות בן גוריונית של פעם ב100 שנה, לעצב במרחב של כמה קילומטרים ריכוז כוחות שיהפוך את הנגב למוקד החדשנות של ישראל. מי שרוצה להיות חלק מהעתיד, זה המקום להיות בו. המעבר של קריית המודיעין וקריית התקשוב לדרום מביא איתו לאזור כ-30,000 חיילים וקצינים חדשים וכ-60,000 בעלי מקצועות חופשיים ונותני שירותים שידרשו בטווח המיידי. לצד זאת, הקרבה לאוניברסיטת בן גוריון ולמכללת SCE יוצרת הזדמנויות אקדמיות, שיתופי פעולה מיוחדים במינם וכוח אדם איכותי. אפילו בית הספר התיכון עומר, המצוי בלב הפארק, לוקח חלק בעשייה ומקיים חיבור בין התלמידים לבין חברות הטכנולוגיה בפארק, לעידוד עניין בתעסוקה טכנולוגית חדשנית בעתיד. אנחנו מדברים על יצירת אקוסיסטם טכנולוגי ייחודי, מקום שבו פוגשים חדשנות, מקום שבו בוגרי 8200 והיחידות הטכנולוגיות יכולים להמשיך ליצור ולהתפתח. פה בפארק, כאן בנגב. בעתיד הלא רחוק תעבור כאן גם הרכבת הקלה ותחבר בין הפארק למרכז באר שבע ולמיתר. לצד זה ייבנו כאן בנגב בית החולים החדש של שיבא ושדה תעופה בינלאומי בנגב, מה שיהפוך את האזור כולו למקום אסטרטגי שוקק חיים. לצד העשייה התפתחו כאן גם חיי תרבות ופנאי. אמפי פארק להופעות, אגם פסטורלי, מלון בוטיק ומגרש גולף יוקרתי. יוזמות שיעניקו חוויית חיים מלאה לעובדים ולמבקרים כאחד. השקעה היא השם השני שלנו. כאן בפארק, יזמים ומשקיעים נהנים מהטבות אזור עדיפות לאומית א' וליווי אישי מול רמ"י, משרד הכלכלה והרשות המקומית. הסוחרים והחברות זוכים לליווי מקצועי צמוד, תנאים גמישים ומעטפת לוגיסטית מלאה.